שלום לכולם, אתם איתנו כאן בערוץ טוב, ואנחנו הולכים לנהל היום דיון על מוסר הלחימה בעזה. ברור לכולנו שהתרחשה כאן רעידת אדמה בכל הנושא הזה. אנחנו נעשה את זה עם אליהו יוסיאן, שלום. מומחה לאיראן, חוקר המזרח התיכון. שלום אליהו. שלום וברכה. וגם עם דוקטור הרב דורון לדווין, שהוא גם חוקר מדעי הטבע ואיש רב קהילה בחיפה. שלום לך, הרב לדווין. פרסומת אחת וממשיכים. מה היה קורה בהסברה הבינלאומית אם כל העולם היה יכול לצפות בשידורים של ערוץ טוב? זה הזמן לתת לתוכן שלנו להיות כוח חלוץ, לפרוץ את גבולות הארץ, להגיע לתפוצות ולשמש את ישראל כתוכן הסברה עמוק ומנומק בזווית יהודית. רק דיבור יהודי אינטלקטואלי עמוק, שלא פוחד להגיד את האמת בזמן אמת ובמגוון שפות, יחזק את הקול היהודי-לאומי בעולם. אנחנו צריכים את התמיכה שלכם לעזור לנו לנצח במלחמה הכי חשובה ובעזרת השם האחרונה שלנו. חברים, ערוץ טוב, אתם כבר מכירים, כל יהודי ישראלי אינטלקטואלי, צלול וחד, לא חושש להגיד את האמת, תנו לתוכן שלנו הזדמנות לגרום לשינוי אמיתי, עכשיו גם בתודעת הקהל העולמית, מוצפת בתוכן שקרי ושטחי, הצטרפו לחזית יהודית להסברה בינלאומית, על ידי ערוץ טוב, פרטים כאן, מתחת לנגן. שלום לך דוקטור לדווין, הרב לדווין. אז עכשיו הבמה שלך, בוא תן לנו את התפיסה המוסרית שאתה בעצם מציע למוסר הלחימה של צהל בעזה. בבקשה. כן, יכול להיות שאני עכשיו אפנה את החיצים של כל מה שתקפו את יוסיאן אליי, כן? כי אני רוצה לדבר רגע שהמוסר העברי במובן הזה הוא שונה, הוא שונה מהותית ממה שאנחנו נלחמים על פיו עכשיו. ויש לנו חולשה מאוד גדולה באומה שלנו, אנחנו חייבים, זה חולשה ועוצמה, כן, זה באמת מצד האמת, זאת עוצמה מאוד גדולה, אנחנו חייבים להילחם מלחמה מוסרית. אנחנו לא יכולים להיות בלתי מוסריים. וברגע שהתפיסה והקוד המוסרי שמנהל אותנו, הוא כמו שאמר יוסיאן, הקוד המוסרי המערבי, ברגע שזה מה שמנהל אותנו, ברור שלא לא ניתן לנצח את המערכה הזאת, ובכלל לא ניתן לנצח את הרע, כן, צריך להבין את זה. המוסר המערבי יושב על יסודות נוצריים במהות שלו, ובאופן עמוק, במוסר הנוצרי, אין אפשרות לנצח את הרע, כי התפיסה היא שכמו שאומרים, אין תחתית לחבית הטרור. העולם הזה הוא ביסודו רע, בתפיסה הנוצרית, והרע הזה לא ניתן לחלוט אותו, לא ניתן לסלק אותו, הוא תמיד יהיה. ולכן כל מה שאני יכול לעשות זה, כן, מה שאני יכול לעשות זה להשתדל שאני לא יהיה רע כמור. וזו תפיסה כזאת מאוד מעוותת, שאם אני מסתכל על שניים שנלחמים אחד נגד השני, שניהם לא בסדר. תמיד שניהם יהיו לו בסדר, כי שניהם נלחמים, שניהם הורגים, שניהם פוגעים, אבל מה לעשות? יש באמנת ג'נבה איזושהי רשות מסוימת לתת לצד, לצד לך להתגונן. אבל אין שום הווה אמינה, אין מחשבה אמיתית על כך שיש אפשרות לנצח את הרע. ובתפיסה היהודית אנחנו לא אומרים את זה, בתפיסה היהודית אנחנו מסלקים את הרע מן העולם, זה מוטל עלינו, זה אחריותם של עם ישראל להנחות, את העולם כולו למוסר, מוסר מאוד אמיתי, אבל מוסר שיש לו רגליים מאוד פרגמטיות במציאות, מוסר שמאפשר לנצח את הרע. אני עושה את זה, רגע, לפני שתמשיך, כבוד הרב, לפני שתמשיך, בעצם בוא נסכם את זה במשפט אחד. מה שאתה אומר לנו זה כך, לנצח את האויב זה לא בעיה מוסרית, זה שיא המוסריות. זה מה שאתה אומר, להפך, צריך לנצח וזה מה שמוסרי. זה לא שאנחנו מוותרים על המוסר כשאנחנו מנצחים, אנחנו מממשים את המוסר בשיא גובהו. בבקשה, תמשיך. כן, ואני מדבר, לא רק מדבר על ניצחון של האויב, אני מדבר על השמדת הרע. בדיוק. עלינו להשמיד את הרע, וצריך להגדיר מה זה אומר, מה זה הרע הזה. אבל אנחנו צריכים, זה מוטל עלינו, להשמיד את הרע ולהנחות את העולם איך משמידים את הרע. כן, כשמשה רבנו רואה אפילו שני עברים ניצים, והביטוי שני בעברית מקראית, הוא תמיד שהם דומים אחד לשני. הוא רואה שניים רבים אחד עם השני. הוא לא אומר, כמו שאומרים היום, הגננת אומרת לשני הילדים שנמצאים שם בגן, שניכם תעמדו בפינה, כי שניכם לא בסדר, אתם רבים. ויאמר לרשע, למה תכה רעך? הוא מחפש בשורש של המאבק הזה לראות שיש שם מישהו שהכוונה שלו היא כוונה לפגוע, והשני הוא הכוונה שלו היא כוונה, הוא כרגע מתגונן, הוא כרגע מנסה למנוע את הפגיעה בו, זה לא אותו הדבר, אי אפשר להתייחס לשניהם כשווים. וההבנה הזאת של העומק של מי נמצא בשני הצדדים של המאבק,
זו תפיסה יהודית שורשית שממנה נותן התורה בכלל מופיע על במת ההיסטוריה. ככה הוא מתחיל. אז צריך להבין את הנקודה הזאת. זה מין הקדמה כזאת. עכשיו, מה הפתרון? תמשיך, אליהו, איזה הערה לגבי האמירה שלו, תרצה להוסיף משהו? מקבל, מסכים. קדימה, בבקשה, תמשיך. אני אפילו חצי משפט לשים, ניצחון הוא ערך העליון, גם היה בלי שום קשר לדת בעיני מפאיניקים. כן, אבל עזוב אותנו מפאיניקים. הביאו ניצחון. עזוב מפאיניקים, אומר לך הרב לטווין, הרב לטווין, קח בחשבון, שלא יעשו את זה הדתה. מלחמת טוב ברע. והטוב חייב לנצח. לגמרי. זה הכל. בוא לא נלך למקומות אקדמיים, כי אחר כך לוקחים את הדברים שלך, מעוותים אותם. אז עזוב. בוא נשאר במציאות שאנחנו מתמודדים איתה. אומר לנו אליהו יוסיאן, זאת מלחמת, אומר לנו דוקטור לדווין, סליחה, אומר לנו זאת מלחמת טוב ברע, ממילא הדבר הכי מוסרי זה שהטוב ינצח. זה מוסכם על כולנו, אני לא חושב שמישהו יכול לא להסכים לזה. תמשיך בבקשה, דוקטור לדווין. כן. עכשיו אני שוב פעם מגיש, זה לא רק לנצח את הרע, כי אנחנו נגיע לסבב נוסף אחר כך איתו, ואי אפשר להשאיר סבבים כאלה, זה לא הגיוני. שהכוחות הטוב שנמצאים בעולם, שהמטרה שלהם להצמיח ולבנות ולקדם את הכלכלה העולמית ולקדם את הרפואה העולמית ואת המדע, לא הגיוני שהם כל הזמן יהיו בהתגוננות ובמצב שיש להם אויב על הגדר שמסכן אותם וכל הזמן מהם עליהם בזה שהוא ישמיד אותם, ואנחנו נגיע לסבבים וננצח אותם, נגיע לסבבים וננצח אותם. זה לא ייתכן, אי אפשר להמשיך ככה. זה חייב להיות תפיסה שזה הסבב האחרון. מלחמה ומלחמה שעם ישראל יוצא אליה, זה חייב להיות ארדוף אויביי והשיגם ולא אשוב עד קלותם. זה חייב להיות תפיסה שמחסלים, מחסלים לגמרי את הרע. הוא לא יהיה עוד פעם. עושה לי לצטט את הרמטכ"ל בהקשר הזה רק, אמנם בגבול הצפון, הוא אמר אם ייפתח פה חזית, התוצאה תהיה השמדה, השמדה, השמדה. ציטוט. ציטוט של הרמטכ"ל הרצי הלוי, השמדה, השמדה, השמדה. אלה המילים שלו שלוש פעמים. ובעצם אתה אומר מהצד המוסרי, זה לא רק לנצח ולהכריע, צריך פה להשמיד, שזה לא יחזור לאיים לעולם יותר על אזרחי ישראל. בבקשה. בדיוק כך. עכשיו, מה שאני רוצה רגע להוסיף עוד נדבר שהוא מתקשר למה שאמרתי בהתחלה, וזה שעם ישראל באמת זקוק למוסר ולהדרכה מוסרית בהקשר הזה. כי אנחנו לא נותנים את זה, אנחנו לא מחנכים למוסר היהודי בהקשר הזה, ולבוא ולהגיד רק, ופה אני פונה לאליהו, יקירי, אהובי, כן? לבוא ולהגיד אנחנו חייבים לדבר בשפה הערבית, אז זה לא פותר לנו את הבעיה לאומה, כי האומה היא חייבת להיות מוסרית, אנחנו לא יכולים להתעלם מהמוסר ולדבר בשפה הערבית, כי זה לא יעזור. עם ישראל נחלש. שהוא לא מאמין, אז פה האמירה הזאת, במשימה. האמירה הזאת שלך מאוד חשובה, ואני מאוד שמח על האמירה הזאת. אני רוצה להודות לרב דוקטור, הרב קוק היה אומר, דוקטור הרב לדווין. תודה רבה לך. תודה רבה לך אליהו יוסיאן. תודה רבה לכם שהייתם איתנו הצופים בבית, להתראות. אנחנו צריכים להוות מגדלור מוסרי לעולם. היום מדינת ישראל נקלעה לסיטואציה שבה מצפים ממך להיות זה שיסביר לעולם כיצד נלחמים ברוע. כי זה לא סתם רוע, זה רוע שונה מכל הרועים שראינו עד עכשיו. עד עכשיו רוע היה או ברברי או מאורגן, אבל גם ברברי וגם מאורגן כאחד זה דבר שמאז הנאצים לא ראינו.